שלום וברכה, שמי בני גולדשטיין ושמי משה גליק. ביחד המצאנו את המשחק שבטי זבריוס. לפני שנים רבות ארץ זבריוס הייתה מלאת קסם ויופי, אבל עכשיו תחת אימה גדולה ואטומה, ארבע שבטים נלחמים על השלטון ללא רחמים. החיים מתים, נלחמים על הזכות לעלות שוב על פני האדמה. בני האדם אצילים המחפשים כוח, כבוד ושליטה. שומרי היערות מגנים על איזון העולם ואת מלאטבע. אורקים מבקשים נקמה בת אלפי שנים שנעזרו במכרות. הובל את חייליך לניצחון מוחץ על יתר השבטים. הקימו עיר, בנו צבא, גלגלו קוביות, הביזו את היריב, והפוך לשליט הבלעדי על כל ארצות זבריוס. אין זמן לבזבז, לכו תצילו את עולמו של זבריוס.